רבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. השבוע בעזרת השם יתברך, אנחנו נזכה לעשות את ליל הסדר בשמחה, בטוב לבב. צריך לדעת שכל ליל סדר, כל שנה, אנחנו לא יצאנו, אנחנו יוצאים. אנחנו מודים על מה שהיה, אבל ליל הסדר הזה עוד שלב, עוד מדרגה, עוד התקדמות, עוד צמח דוד עבדך, מהרה תצמיח, עוד, קדוש ברוך הוא מוציא אותנו מהמצרים אל ארץ חמדה טובה ורחבה, בלי מצרים, נחלה בלי מצרים. יהי רצון במהרה בימינו אמן. אנחנו כמה דברים מההגדה נלמד היום, כדי שאדם, כשהוא בליל הסדר קורא את ההגדה, צריך לעשות אותה מעניין, חידושים, אז כמה דברים מעניינים בהגדה. אפשר לרשום רק לרשום, כדי שיהיה לכם מה ל... ככה, עוד דברים שאפשר איתם להפוך את ההגדה ליותר עומק. אחד הדברים שיש בהגדה, אנחנו מתחילים את ההגדה ואומרים, הלחמה עניה, דיאכלו אבותינו בירד המצרים, הכוונה, זה לחם העוני שאכלו אבותינו במצרים. כידוע, יש שלוש מצות לפחות שמוזכרות בהגדה. יש את לחם העוני, זה הלחם שאתה פורס את הלחם, חוצה את המצה לפרוסה. למה? כי כמו באושוויץ, היו נותנים לכל בן אדם לאכול, לא לחיות ולא למות. את המינימום, פרוסה דקה נתנו לו, קצת, גם דק וגם חצוי. אז ככה גם כאן המצרים היו עושים, וכדי להזכיר את העוני הזה, אז אנחנו גם חוצים את המצה, זה המצה החצויה. יש מצה השנייה שבני ישראל אוכלים בערב לפני חצות, ללילה שהמצרים מתים בהם, שהם אוכלים את הפסח, אוכלים אותו על מצות ומרורים, כן? זה המצה שהם אוכלים אותה לפני חצות הלילה. ויש את המצה שהם לא מספיק בצקם להחמיץ, שזה המצה שהם בחצות היום, בחצות היום כשהם יוצאים ממצרים, אז זה המצות שכתוב אליהם, אנחנו אומרים אליהם, מצה הזו שאנחנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה אליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלם, שנאמר והגאלו ויעפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים מגואת מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא אכלו את מעמה וגם צדה לעשו להם. זה המצה השלישית. אנחנו מתחילים עם המצה הראשונה. המצה הראשונה שאנחנו מזכירים זה המצה, זה הלחם עוני, נכון? רק על זה יש שאלה מעניינת. שואל אותה הרמב"ן, הפסוק בספר דברים אומר, מאיפה לומדים את המילה לחם עוני? זה פסוק שכתוב בספר דברים, פרק ד' ז', לא תאכל עליו חמץ שבעת ימים, לא תאכל עליו חמץ, פסיק, שבעת ימים תאכל עליו מצות, לחם עוני. למה? כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. שואל הרמב"ן, רגע, אתה ערבבת פה שתי מצות. לחם עוני זה הלחם המצה הראשונה, נכון? שאכלו אותה כשהם היו עניים, שיעבדו אותם, נכון? וכי בחיפזון יצאת מארץ מצרים, זה המצה השלישית, שנאפתה במהירות בחיפזון ולא הספיקה להחמיץ. אז למה אתה מערבב את שתי המצות האלה ביחד? אלה שתי מצות שונות. זה המצה של השיעבוד, זה המצה של הגאולה. כך שואל הרמב"ן על התורה, והספורנו עונה ואומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר, למה הוא מזכיר את שניהם יחד? כי באותה מצה שממנה היה השיעבוד, אותה בדיוק הופכים לגאולה. בחינת הפכתי אבלם לססון. לקחת את הדבר הרע ולהפוך אותו לטוב. כמו שמשה רבנו לוקח את הנחש, נכון? והופך אותו למטה אשר בו תעשה את האותות, את הדבר הרע הוא הופך אותו לטוב.
כאשר יענו אותו, זה מתהפך לטוב, כן ירבה וכן יפרוץ. לוקחים את פרעה לבית המלכות, הוא לומד שם קורס מנהיגות, והוא בסוף מתהפך והוא מוציא את ישראל למצרים. אז גם כן פה אותו דבר, אומרת התורה, לחם העוני, זה ששיעבדו אתכם בו, נתנו לכם אותו לחם צר ומים לחץ, הוא עצמו מתהפך להיות ללחם של הגאולה. לכן ככה הפסוק אומר, לחם עוני, כי בחיפזון צאתם ממצרים, זה אותו לחם של הזה, אותו לחם של האבלות, הוא הפכתי אבלה לששון. זה גם הפסוק שאומר, שמחנו כי עמות הן איתנו. וגם הפסוק אומר, כי עת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. מה זה ממנה יבשע? מהצרה, כל צרה הופכת לישועה. הזכרתי לכם פעם שגאון וילנה כותב שבזמן הגאולה כל צרה הופכת להיות ישועה. כל צרה הופכת להיות ישועה, וגם פה אותו דבר. שמעתי פעם מבני קצובר שהיה מראשי המתיישבים בשומרון, הוא אומר כל בגץ, כל פיגוע, כל דבר רע שהיה להם בשומרון, כל מחלוקת אפילו, כל דבר התהפך בסוף לטובה. הוא אומר, אני מאז צעירותי, מאז שיצאתי מבית המדרש, אני עוסק בהתיישבות השומרון, וככה זכיתי לראות איך מכל צרה צמחתי שם, ממש כמו שכותב הגר"א לפני כ-200 שנה. אותו דבר פה, אותו לחם עוני של שיעבוד הופך להיות הלחם של הגאולה. הזכרנו את המצע, את מה שאנחנו אומרים, מצע שלנו אוכל מהשום מעל, שום של הצביק. עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלם מיד. מתי נגלה עליהם הקדוש ברוך הוא? מתי הקדוש ברוך הוא נגלה במצרים? כתוב, אנחנו יודעים, פסוק אומר, במכת בכורות, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והכיתי כל בכור. זה חצות לילה, נכון? מתי לא הספיק בציקם של אבותינו להחמיץ? בחצות היום, נכון? בחצות היום לא הספיק בציקם להחמיץ. אז מה זה הפסוק אומר? לא הספיק בציקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם הקדוש, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא עלה מיד, שנאמר, ויפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים מגואת מצות כלא חמץ, כי גורשו ממצרים, ולא יאכלו את מעמיה, וגם צידה לא עשו להם, זה בחצות יום. אז מתי נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? שאלה, נכון? אומר השלה, היה פעמיים גילוי השם ביציאת מצרים. פעם אחת היה גילוי בשעה שעיקר הכל בחור, בחצות לילה. פעם שנייה היה גילוי בחצות היום. מאיפה אנחנו יודעים את זה? פסוק מפורש. ויסעו מסוכות, והשם הולך לפניהם יומם. הנה גילוי השם שיש להם ביציאה. וזה באמת היה גילוי השם, וכך רש"י אומר על הפסוק, ויסעו בני ישראל מרעמסס סוכותה, 600,000 רגלי, אז הוא אומר, ובאו שם לפי שעה, המסע מרעמסס לסוכות, היה לפי שעה, קוף קף מיל, זה כמעט יותר מ-100 קילומטר, כן? שנאמר, ואסע אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, זה השעה, זה שעה של גילוי אהבה מיוחדת שהייתה בשעה שהיה הקדוש ברוך הוא הוציא ישראל למצרים. ובמורה גדול זה גילוי שכינה. אז הגילוי שכינה היה פעמיים, פעם אחת בסור מרע ופעם שנייה בעשה טוב. כשאתה אומר, בהגדת שעד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גולה מיד, זה המסע הזה מרעמסס סוכותה, ומסוכות, כל הזמן הוא הולך איתם, והשם הולך לפניהם יומם עמוד ענן וכו'. אז צריך לזכור על מה הכוונתנו. יש קושיה, שואל אותה הרמב"ן, שואל אותה אור החיים הקדוש, שואלים אותה כמעט כל המפרשים. הם אומרים, למה הבצק לא הספיק להחמיץ? כיוון שגורשו ממצרים, ככה פסוק אומר, נכון? ויפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים מוגות מצות כי לא חמץ, למה? כי גורשו ממצרים. הסיבה למה?
למה זה לא החמיץ? כי גורשו. מקשה הרמב"ן ואומר, זאת הסיבה שזה לא חמץ. הרי כבר פסח עכשיו. הרי כבר בלילה קודם הם נצטוו לאכול מצות. אסור להם חמץ. אז הסיבה שזה מצות ולא חמץ, כי יש ציווי אלוקי. אל תאכלו חמץ ביום הזה. היום, ביום הזה אתם אוכלים מצה, ביום הזה אתם אוכלים קורבן פסח, אתם אוכלים מרורים, אתם תאכלו גם מצות. אז אומר, הסיבה שזה הבצק לא החמיץ, כי לא בגלל שלא הספיקו, שאתם ציווה אותם. כך שואל הרמב"ן, שאלה טובה, נכון? אז אם כן, למה אתה אומר, כי לא חמץ כי גורשו ממצרים, זה גם פסוק בספר שמות, וגם פסוק בספר דברים, שהסיבה שזה לא החמיץ כי גורשו ממצרים. ומניין לנו שהיו אסורים בחמץ, כך אומרת המשנה במסכת פסחים, דף צדיק וב, אומרת מה ההבדל בין פסח מצרים לפסח דורות, מה ההבדל בין הפסח שהיה במצרים לפסח שיש אנחנו עושים, אז הגמרא אומרת, המשנה אומרת, היום פסח הוא שבעה ימים, בימיהם פסח היה יום אחד, כן? פסח מצרים יקחו בעשור ומזים באגודות אזור על אדם אשר בסף, נכון, ונאכל בחיפזון, ואילו פסח, דורות, כל, אבל זה לא יום אחד. אז כתוב מפורש, אבל יום אחד זה יום אחד, ומדובר באותו יום, אז באותו יום אסור להם לאכול חמץ. כך שואל הרמב"ן, וכך שואל אור החיים, ואומר אור החיים, למה כתוב, משארותם צרורות בסמלותם על שכמם, וכי לא היה להם מקום לשאת אותם שצריכו לתתם על שכמם? למה זה על שכמם? הוא אומר, סיבה מאוד פשוטה. מכיוון שהם נצטוו לא לאכול חמץ, ובצק, אם אתה רוצה שלא יחמיץ, מה אתה צריך לעשות? ללוש אותו כל הזמן. אם הוא יהיה לך בתוך התיק, איך תלוש אותו? אז איפה שמו אותו? על שכמם. ופה אתה יכול כל הזמן ללוש אותו שלא יחמיץ. אומר אור החיים הקדוש, הם נצטוו שלא יהיה להם חמץ. לכן הם שמו את הבצק על שכמם, ככה הם יכולים כל הזמן ללוש אותו. וזה לא מחמיץ להם. סוף דבר, למה הם אכלו מצות ולא חמץ? לא בגלל שהם גורשו, בגלל שהם נצטוו. אז למה הפסוק אומר, עוגות מצות כי לא חמץ כי גורשו ממצרים? שאלה, נכון? זאת השאלה. אז יש שני תירוצים. יש תירוץ אחד אומר שהיה אסור להם לאכול חמץ, אבל הם לא היו אסורים בבל יראה ובל ימצא. יש שתי מצוות בחמץ. יש מצווה אחת בחמץ, לא לאכול חמץ. יש מצווה שנייה בחמץ, שלא יהיה לך בבית. נכון? אנחנו נזהרים בחמץ שני דברים. גם לא לאכול וגם שלא יהיה לך בבית. יש בל יראה ובל ימצא, אז אומר הר"ן, וכך גם אומר רבנו עובדיה בר תנורא, היה מותר להם לאפות חמץ לצורך מחר. הם לא נאסרו בבל יראה ובל ימצא. ואם היה תלוי בהם, היו אופים את החמץ באותה שעה, לצורך מחר. אבל, מה עשה הקדוש ברוך הוא? לא נתן להם בכלל, שונה ממה שאומר אור החיים. אבל אומר הרשב"ץ על זה דבר מאוד מעניין. וכך גם אומר השל"א. הוא אומר באמת, מצד האמת, היה מותר להם. אבל מה? אלא העניין הוא שהקדוש ברוך הוא מוציא מאפלה לאורה. ומלאך רע עונה אמן. והמצרים בעניין ששיעבדו את ישראל, באותו עניין גוף ההוציאים לחירות. הוא אומר, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא ציווה אותם, אל תאכלו חמץ. וסידר את העובדה ככה שהמצרים יגרשו אותם ולא יספיקו לאכול חמץ, שהם בעצמם יעזרו לקיום המצווה. מי גרם לקיום המצווה? המצרים. למה הם גרמו?
הקדוש ברוך הוא ציווה אותם עוד בלילה, והוא מסבב את המצרים שהם יעיצו בהם, והם לא יספיקו להתפיח את המצב ולהפות אותה, ולחכות כי גורשו במצרים. הוא אומר, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא גרם למצרים להיות בחיפזון, כדי שבני ישראל לא יאכלו חמץ. דומה למה, לתירוץ שראינו קודם, שהקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים מכל הכיוונים גם יחד. דהיינו, אותו דבר, באותו דבר שבאו הם רצו להכשיל את ישראל, באותו דבר, בסופו של דבר, אנחנו קיימנו את המצווה ולא אכלנו חמץ. יש באגדה, מתחילה בעבדים היינו, נכון? מה זה עבדים היינו? עבדים היינו זה התשובה לשאלה של הילדים. הרי כל ליל הסדר בנוי על זה שהבן שלך שואל ואתה עונה לו. נכון? הבן שלך שואל ואתה אומר לו, אלך מעניה, עבדים היינו וכו'. אז הגמרא, המשנה אומרת במסכת פסחים, שכל ההגדה בנויה על מתחיל בגנות ומסיים בשבח. וכולכם מכירים ודאי את המחלוקת המפורסמת בין שני המוראים, בין רב ושמואל, מה זה הגנות שאנחנו מדברים עליה? אז ידעת ששמואל, הגנות היא, שעבדים היינו, בתחילה היינו עבדים, והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מעבדות לחירות. זאת הגנות, הגנות זה העבדות, והשבח זה שהיינו בני חורים. לדעת רב, הגנות היא, מתחילה עובדי עבודה זרה היו עבודנו, אבותינו. מניין המשנה ההלכה הזאת שמתחיל בגנות ומסיים בשבח? מאיפה זה כתוב עבדים היינו? התשובה היא, עבדים היינו כתוב בתורה, בתשובה שהתורה נותנת לבן החכם בספר דברים, בסוף בית חנן, שהיה כתוב שהבן שואל מה החוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו איתכם, ואתה אומר לו, עבדים היינו לפרעה במצרים וכו', אז אתה רואה שהתשובה היא מתחיל בעבדים היינו. מאיפה אבל לומדים שצריכים לספר שעובדי עבודה זרה היו אבותינו? אז יש פסוק, הפסוק הוא נמצא בספר יהושע. ספר יהושע, בסופו, בסוף, בפרק כ"ד בספר יהושע, יהושע אוסף את כל העם. איפה אוסף אותם? שכם, כן? ויאסוף יהושע את כל שבטי ישראל שכמה. בשכם הוא אוסף את כל שבטי ישראל, ויקרא לזקני ישראל ולרשם ולשופטיו ולשוטריו, והתייצבו לפני האלוהים. ואז הוא אומר להם, הוא הולך להיפרד מהם, זה הנאום האחרון שלו, הוא מחזק אותם, ואז הוא אומר להם, ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר השם אלוהי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח, אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ויקח את אביכם, את אברהם מעבר הנהר, והולך איתו לארץ כנען, בכל ארץ כנען, והרבה אותו עוד זרוב, ויתן לו את יצחק, לא מכירים את זה, זה כתוב בהגדה, נכון? יהושע כשמספר לבני ישראל ומנסה לעורר אותם לעבוד את השם, הוא מתחיל מאיפה? מתרח, אבי אברהם, אבי נחור, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. אז מכאן המשנה לומדת שמתחיל בגנות ומסיים בשבח. אבל מה ההבדל? זה דבר אחד שתשימו לב. כשאנחנו קוראים את ההגדה, אז נכון, אנחנו מגלים את המצות. כשאתה אומר ויש יעמדה מה אתה עושה? אתה מכסה את המצות. אתה אומר ויש עמדה, אתה מגלה את המצות. אתה מגיע לפיכך, אתה מכסה אותה, מרים את כוס היין. למה? פעם יין, פעם מצות. מה טעם בדבר? אנחנו עושים, צריכים להבין, נכון? אפשר להגיד כדי שהבן ישאל. זה תירוץ טוב. זה תירוץ טוב בכל הקושיות של ליל הסדר. למה? כדי שהבן ישאל. אבל יש לזה באמת סיבה. הסיבה היא שאנחנו מזכירים, שתי סיבות לליל הסדר. סיבה אחת, זה יציאת מצרים, עבדים היינו. והתורה אומרת שאתה מספר לבן שלך, אתה מראה לו, אתה אומר לו, בן חמוד מתוק שלי, אתה רואה פה את החתיכת לחם הפרוס הזה? זה אכלנו. אתה מבין למה אנחנו אוכלים אותו עכשיו? כי עבדים היינו, כי יצאנו ממצרים. זה כל החצי הראשון של האגדה, שאתה מספר את הסיפור של יציאת מצרים. נכון? אתה מספר את הסיפור עם המצה. אבל כשאתה מספר את הסיפור של מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, אתה מספר את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת את אברהם אבינו.
אתה לא מדבר על המצה. אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא, שהוא קראת איתנו ברית, והיא שעמדה על אבותינו ולנו. אז זה, אתה לוקח את היין ביד, ואתה מרים אותו, ואתה עכשיו אומר לבן שלך, עכשיו אני לא מספר לך על המצה. לא מספר לך על העבדות שיצאנו. עכשיו אני מספר לך על הקדוש ברוך הוא שקראת איתנו ברית. כוס ישועות עשה, ובשם, השם אקרא. עכשיו אני אדבר על הברית שהקדוש ברוך הוא עשה, קראת איתנו. כשאתה מדבר על הברית, אתה מכסה את המצה, ואתה לוקח ביד את גבי היין, בחינת כוס ישועות עשה, ובשם השם אקרא. מהברית הזאת, שהוא קראת את אברהם, ואמר לו, לזרחה את הארץ הזאת, וכי גר יזרחה בארץ עולהם, ועבדו אותי ובנו אותם 400 שנה, ואחריכם יצאו בחוש גדול, אז אתה מדבר שמהברית הזאת התגלגל הדבר ויצאו ממצרים. אז אתה חוזר, מוריד את היין, ומגלש את המצות, ואתה מספר את הסיפור של המצה מברית בין הבתרים, שכידוע הייתה בליל הסדר. אותו דבר, כשאתה מגיע לסוף ההגדה, אחרי שאתה אומר, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יוצא ממצרים, אתה אומר, מהברית הזאת, גם אנחנו נגלים היום. מהברית הזאת, הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, מאבל ליום טוב, מאפלה לאור גדול. ברוך אתה השם אשר גאלנו וגאלת אבותינו. זה אתה אומר עכשיו על עצמך. אתה לא מדבר כזה על המצא. אתה מדבר עכשיו על כל הגאולות שהסתובבו ובאו ויצאו מאותה ברית בין הבתרים. אז שוב אתה מכסה את המצא ואתה מרים את כוס היין. אז תזכרו, כל פעם שאתה מרים את כוס היין, מי אתה מדבר? עם הקדוש ברוך הוא. אתה משבח את הקדוש ברוך הוא. כל פעם שאתה מוריד את היין ואתה מגלה את המצא, עם מי אתה מדבר? מהבן שלך. המצות זה להסביר לבן שלך, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. אתה מדבר על יציאת מצרים. כשאתה מכסה את המצות, אתה מרים את היין, אתה מודה לקדוש ברוך הוא על הברית ועל השבועה ועל כל מה שמתגלגל ממנה. אז זה תזכרו, לשים לב, למה אנחנו עושים את זה ועושים גם את זה, פעם זה ופעם את זה. אחרי שאנחנו אומרים את ואי שעמדה, אנחנו אומרים ערבי, ארמי, עובד אבי, וירד מצרימה. נכון? מאיפה הפסוקים האלה לקוחים? מפרשת כי תבוא. כשאדם מביא ביקורים, אז הוא מביא את הביקורים לפני הכהן בבית המקדש, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי, עובד אבי, וירד מצרימה, ידע גרושיים במתי מעט, ואיש המגוי גדול, עצום ורב, וירד אותם מצרימה, מספר את הסיפור יציאת מצרים, ואתה הביאנו השם למקום הזה, ואיתנו את הארץ הזאת, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי אדמה שנתת לי השם, והיא נחתון לפני השם אלוקיך. זה מה שאנחנו עושים. ככה עושים, כך מביאים ביקורים. את הפסוקים האלה שאומר אותם מביאי ביקורים, אנחנו גם כן אומרים אותם בהגדה של פסח. אז אתה שוב מתחיל מהארמי עובד, אבל שואלה, אבן עזרא, מה הקשר בין לבן הארמי לבין ירידת מצרים? הרי זה לא, מה זה ארמי עובד אבי וירד מצרימה? ארמי עובד אבי, לבן ארמי רצה לאבד את הכל, ויעקב ברח ממנו, ובא לארץ ישראל, וישב בארץ ישראל, והיה פה הרבה שנים, ואחר כך, כמה שנים עברו? איזה 17 שנה, מי שיוסף נולד, נכון? לא, פחות מ-17, כמה שנים היו שם? עד שיוסף היה בן 17, נכון? אז מה הקשר בין לבן הארמי לבין הירידה למצרים? אתה אומר את זה בנשימה אחת, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, וכי בגלל לבן הארמי ירדנו למצרים? כך שואל אבן עזרא וכך שואל אברבנאל, ועונה תשובה אברבנאל ואומר, יש כמה סיבות. סיבה אחת, זה בא לומר, שמה שכתוב, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, זה כבר מתחיל מאברהם אבינו, וגם אצל יעקב זה כבר היה. חלק מאותה
מאותה גלות שעם ישראל עובר 400 שנה, זה גם מה שיעקב היה אצל לבן הארמי. וגם מה שאברהם אבינו סובל ממלך פלישתים וסובל ממלך מצרים, ושיצחק סובל מהפלישתים ומגרשים אותו ממקום למקום. כל זה בתוך 400 שנה. הרי חלק זה חלק מ-400 שנה, כל זה בארץ לא להם. כתוב שכשבא תלמי המלך ל-72 זקנים וביקש מהם לתרגם לו את התורה ליוונית, כתוב שנתן להם הקדוש ברוך הוא בדעתם 15 מקומות בתורה, 15 פסוקים ב-14 מקומות, ושינו לו, ואחד השינויים זה פה. ומשה בני ישראל ישר ישבו במצרים ובשאר הארצות, כן? 400 שנה. הוסיפו לו, ובשאר הארצות, בתרגום. למה? הוא לא יבין איך 210, הוא אומר, לא, זה לא רק זה, זה גם שאר הארצות. אגב, על זה אומר בן איש חי, 14 המקומות הוא שינו לו, ועל זה נאמר, מפני היד שנשתלחה במקדשיך. לא רק במקדש, אלא בדברים המקודשים, שזה ספר התורה, היינו משועבדים תחת תלמי המלך, היינו צריכים לשנות בתורה בגלל המשוגע הזה. שלא מבין, אין לו שכל להבין. הוא חושב שהוא מבין, הוא יכול ללמוד תורה, והוא רוצה גם כן להיות חכם. תגיד, מה אכפת לי תלמי? תלמי, תלמי. אבל אחרי תלמי, כל הנצרות הגיעה. הרי זה דור אחד אחר כך. והם אומרים, התורה שלנו. למה? אנחנו מבינים אותה, הנה, יש תרגום 70, זה תרגום מקודש אצלהם. הנה, זו תורה שלנו, יש להם, מרגישים רשות לשלוח יד בתורה, ולהוסיף לחלקים, ולהוריד לחלקים, ולפרש את איך שהם רוצים. מאיפה זה מתחיל? ממנו. כי הוא לא מבין. אבל אנחנו מסבירים, דע לך, כי גר יזרעך בארץ לא להם, זה כבר מארמי עובד אבי. לכן הבעל ההגדה אומר, זה הכל מחובר יחד. וכשאתה מביא ביקורים לפני הקדוש ברוך הוא, אתה מתחיל לספר את כל הטובות שעשה לך הקדוש ברוך הוא מאז ומעולם. כל הטובות. וזה באמת הזדמנות בכל ליל סדר. שכשאדם מגיע ליל הסדר, לא רק לספר את הטוב שהייתה במצרים, שיצאנו ממצרים והגענו לארץ ישראל ונגאלנו פרעו הרשע המרושע הזה, אלא כל הגאולות שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. כך היו מספרים, כתוב כל אותו הלילה, אתה מספר את כל הישועות שעשה לנו הקדוש ברוך הוא, ואנחנו בדור הזה יש לנו הרבה מה לספר. הרבה מה לספר בדור הזה. כל אחד יחשוב לספר לילדים שלו. דע לך, המשפחה שלנו הגיעה ממרוקו, איזה צרות עשו לנו. כותב אורחם בפרשת השבוע, איזה צרות עשו לנו הערבים במרוקו. יותר גרוע מהצרות שעשו הנוצרים ליהודים באירופה. אלה שיגיעו מאירופה, יספרו את הצרות שעשו להם באירופה. איזה צרות צורות עשו להם הנוצרים. אם זה בספרד, אם זה בגרמניה, אם זה בפולין. אלה שהיו ברוסיה, איזה צרות היו ברוסיה. ונגאלנו, אלה שהיו בעיראק, הפרהוד שהיה שם, אלה שהיו בחלב, ששרפו להם את ספרי התורה ועשו להם פרות ועלילת דם. כל אחד יספר איזה צרות גאלנו, השם גאל אותנו. איזה צרות עשו לנו. ואחרון הכביד, השואה הנוראה שהייתה בפולין, באירופה, שכולם היו שותפים לה. וגם הישועות שהשם עשה לנו. אדם צריך לספר לילדים שהילדים שלו ידעו. זה שאתה יושב היום פה בארץ ישראל, דע לך, בן יקר פלי, זה לא מובן מאליו. כמו שמביא הביקורים, אומר, אני אומר תודה ריבונו של עולם, לא רק על הסק של הסל הזה שהבאתי עכשיו לענבים, או של התאנים, או של הרימונים, או כל אחד משבעת המינים. אני מודה לך, הקדוש ברוך הוא, על האדמה שיש לי, על העצים, על הגשם שיורד. אני מודה לך שבאתי בכלל לארץ, ואני לא נמצא בגלות. אני מודה לך שיצאתי ממצרים. אני מודה לך שהצלת את יעקב מלבן הארמי. אני מודה לך על כל הטוב. ושמחת בכל הטוב, אשר נתן השם אלוהיך לך ולבטיך, אתה והלוי והגר שם בקרבך.
אתה מודה על כל הטובות שיש. על כל הטובות שיש שם הצדך. כך, לשון התורה במביא הביקורים, וזה מה שאנחנו עושים בדל הסדר. אנחנו מתחילים לספר את הטוב מהשורש, מהזמן שהקדוש ברוך הוא הציל את יעקב מלבן הארמי. ככה. תמיד שאתה אומר תודה, את כל הטוב. כך גם כתוב בהלכה, כשאדם נעשה לו נס, אז הוא אומר, ברוך השם, נעשה במקום הזה. עובר במקום הזה. אבל אם נעשה לו נס בשני מקומות, אז בכל מקום שהוא אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו, שעשה לי נס במקום הזה, וגם במקום ההוא, ועשה לי נס בשלוש מקומות, אז הוא אומר, ריבונו שלם, ברוך שעשה לי נס במקום הזה, הוא במקום ההוא, במקום ההוא. וכל פעם שאתה מודה, אתה מודה את כל הטוב, ושמחת בכל הטוב שעשה לך השם. גם אנחנו בליל הסדר, מודים על כל הטובות שהשם עשה לנו. וצריך אדם לייחד זמן בליל הסדר, ולהודות לא רק על הנס של יציאת מצרים, אלא על כל הטובות שעשה איתנו הקדוש ברוך הוא. כמה ניסים, כמה ישועות עשה איתנו הקדוש ברוך הוא, מזמן יציאת מצרים ועד היום הזה. זה שאנחנו יושבים פה עכשיו בבית המדרש, זה נס שאין כדוגמתו. וצריך להגיד עליו תודה גדולה. אז אומר הברבנל, לכן אנחנו מחברים אותם יחד, את ארמי עובד אביו ועד מצרים, לומר לך שבדבר הזה אנחנו מקיימים את 400 שנה, גם בגלות שגלה יעקב לארם. בהמשך ההגדה אנחנו אומרים, על הים כתוב שבמצרים לקו 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות, נכון? ויש שם 3 דעות של תנאים, כל מכה במצרים כמה הייתה? מכה אחת, עכשיו למה מכפילים את זה במצרים פי 5? כתוב, מסיבה פשוטה, שבמצרים כל מכה כתוב, אצבע, אצבע אלוקימי, אז אצבע זה אחת, וכשהיו בים סוף כתוב, היה השם, והיה ישראל את היד הגדולה אשר עשה, יד זה 5 אצבעות, אז כל מה שהיה במצרים, על הים היה יד, מול כל מה שהיה, כל מה שהיה על הים היה יד, וכל מה שהיה במצרים היה אצבע, למה? למה, במה מתבטאת העובדה שמה שקורה במצרים זה אצבע, כל מכה, ואילו מה שקורה בים זה יד? מה ההבדל? התשובה היא שיד, יש לך 5 אצבעות, שכל אצבע הולכת לכיוון אחר, נכון? זה לפה, זה לפה, כל יד אצבע אחרת. ככה אתה יכול לתפוס את הכוס. למה אתה תופס את הכוס? כי כל אצבע באה מכיוון אחר, אבל לאותה מטרה. אז באות אצבעות שונות, מכיוונים שונים, כל אחד עושה את הפעולה שלה, מתואם, אתה יכול להרים את הכוס, להשתות את הדרך של הכל. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו אומר לך, העולם שהכל נהיה בדברו. אז אחרי שהסברנו מה עושים עם הידיים, אז נבין עכשיו מה קרה בים סוף. בים סוף זה פעולה מתואמת. מכיוונים שונים, נכון? מצד אחד, יש ענן שעושה מסך, איך אומר יהושע שם בספר יהושע, שהקדוש ברוך הוא שם מאפל, כך כתוב, מאפל זה הלשון, בין ישראל לבין מצרים, מחסום זה צד אחד, נכון? זה מחסום. ויבוא הענן בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל, ויהי הענן והחושך, ויהי ירד הלילה. יש פה צד אחד חושך למצרים, אור ליהודים. צד שני, הים נקרא, לפעולה אחרת, נכון? צד שלישי, אנחנו אומרים, כי בא סוס פרעו ברכבו ופרשיו בים. המצרים, כל המצרים, לא רק פרעו, כל המצרים נכנס להם ג'וק בראש, לרוץ לתוך המים. כן? השם מכביד את לב פרעה, ולב אדם ולב כל המצרים. רגע, תעצרו שנייה. מה השיגרון הזה? להיכנס לתוך, אתה רואה את הים נקרא, ראית 10 מכות. תעצור, תגיד, רגע, אולי נעצור פה. לא. הסוסים מושכים אותם לתוך מצרים. יש פה
עוד פעולה, לא הגיונית, נכון? אחר כך יש, כתוב שויסר את אופן מרכבותיו. האדמה של, של ים סוף הייתה רותחת, האופנים נתקעו שם, ויסר את, נתקעים שם האופנים בתוך הבוט של רותח, ובסוף הים נסגר. פעם ים נפתח, פעם ים נסגר. פעם חושך, פעם אור. יש פה פעולות שונות. יש פה פעולות שונות שבאות מכיוונים שונים, שכולם יש להם מטרה אחת, שהיא בדבר אשר זדו עליהם. הם הטביעו את ילדים של ישראל במצרים, כאשר הוא אומר, מידה כנגד מידה, אני הולך להטביע אתכם. אבל הפעולה הזאת באה מכיוונים שונים, זה פעולה של יד, שיש לך אצבעות שונות, שכל אחת הולכת לכיוון שונה, וביחד אחד עושות פעולה אחת, אותו דבר פה. קריאת ים סוף זה פעולה מתואמת מכל הכיוונים, שיש לה מטרה אחת, וראינו אותה, ברוך השם. אז לכן כתוב, שבני ישראל כשרואים את היד הגדולה, עד עכשיו ראו דם בפני עצמו, צפרדיה בפני עצמו, קינים, כל אחד בפני עצמם. כל מכה בפני עצמה. לא ראו את התאום ביניהם. כן? עכשיו רואים איך כל הכוחות מתואמים יחד, בפעולה אחת, מסונכרנת, בשביל לעשות את הפעולה האחת, זה ויער ישראל את היד הגדולה, זה יד מול אצבע, משולב אחד מול השני. כאן דיברנו כמה דברים על זה, אני רוצה כמה הלכות שקשורות ליל הסדר. ראיתי איזה פרסום שמישהו כתב, שאדם צריך להכשיר את פיו לקראת ליל הסדר. ויש בזה הרבה היגיון. אנחנו מכשירים את כל הבית, מה נעשה עם הפה? אכל חמץ, מה עושים? אז יש כמה דברים, הבן איש חי כותב בשנה הראשונה, פרשת צו, אדם צריך לנקות טוב את פיו לקראת פסח, שלא יתקע לו איזה משהו חמץ בין השיניים, שהכל יהיה נקי ומצוחצח. וזו הלכה שצריך לשים עליה לב. הוא כותב שם הסיפור על אחד שניקה את כל הבית ולא ניקה טוב את השיניים, כשאכל מצה, השתחרר אותו חתיכת חמץ שיצא לו בין השיניים, וחלם בלילה שהוא אוכל חמץ. הרב עליו השלום לימד אותנו ואמר שכשמכשירים את הפה, לא מכשירים אותו במים רותחים. למה אני אומר את זה? כי שמעתי איזה מישהו שנתן שיעור ואמר שצריך מים רותחים, לשטוף את הפה, כל אחד לפי יכולתו וזה, אז אני רק רוצה שאנחנו פה נדע, מה שהייתה הדרכה של הרב עליו השלום, שאדם לא יעשה שום חומרה כזאת, אין שום עניין להחמיר בחומרה כזאת. ומי שיש לו שיניים תותבות, גם כן לא במים רותחים, אלא לשטוף אותם במים נקיים, מה שהחום שיכולים לסבול. מה הטעם? אדם לא אוכל בדרך כלל רותח. אדם אוכל, אוכל, וחום שהוא, הפה יכול לסבול, נכון? אז אם הפה, אם אדם אוכל באוכל שיכול לסבול, אז זה לא אוכל שמבליע. החום לא נבלע. מקום שהחמץ לא נבלע, אתה לא צריך להפליט אותו. וגם הוא לא נפלט בחום כזה. אין צורך להכשיר דבר כזה שהוא לא בולע ולא נפלט. אז לכן צריך זהירות. לא? חומרות זה בסדר, טוב. מי שרוצה להחמיר, תבוא עליו ברכה, אבל לא בדבר שיש פה סכנה. הדבר הזה יש בו סכנה, ואנחנו ככה למדנו, קובלנו מהרב, לא עושים דברים כאלה. הרב תמיד סיפר מעשה, הוא אומר שהיה, כשהוא היה בחור צעיר, הוא סיפר מעשה שפעם אחת, איזו אישה אחת באה ואמרה לו שהיא צמה כמה ימים לפני פסח, כדי שכל החמץ שבקרבה, שיצא מתוך מאה, הייתה עשה צום כזה שבוע שלם, כמה ימים, אני לא זוכר. הוא אמר, לא צריך. אוכל שנמצא בתוך קרסו של אדם, הוא כבר מתבטל, כבר לא נקרא לו שם חמץ. אמר, אין צורך. קיצור, הרב סיפר שהוא הולך הביתה ודורך על איזה אבן קטנה ונוקעת לו הרגל. ההלכה אומרת שאם אדם קרא לו דבר כזה, הוא צריך לשאול את עצמו, מה עשיתי? על איזה אבון בא לי המכה הזאתי? אמר, בטח, בגלל מה שאני אמרתי לה, והצטערה וזה. הלך שאל, מי יכול לסדר את הזה? אמרו לו, האישה הזאת היא מומחית בלהוציא אל הנקיים. אמר, הנה, זה משמיים סדרו לי.
אז היא באה, אומרת לו, אמר לה, תראי, חשבתי מה שאמרתי לך, אם זה המנהג שלך, תמשיכי. היא אומרת לו, כבוד הרב, אני כל הלילה בכיתי. אמר הרב, מהדמעות שלה אני נקעתי את הרגל. אנחנו, הרב היום מספר את זה כדי לומר, אתה בשום דבר אל תזזל. אנחנו לא מזזלים בשום מנהג ובשום חומרה ובשום מידור שאדם עושה, אבל זה לא אומר שאתה צריך גם אתה לעשות אותו. אנחנו לא עושים את הידורים האלה. מי שרוצה לעשות, עניין שלו, אנחנו הולכים בדרכו של הרב עליו השלום, מה שהבן איש חי לימד אותנו, תנקה, תנקה עד איפה שידך מגעת, אבל לא לבוא ידי סכנה. עוד שאלה שהיא מאוד מצויה בימים האלה, אני, האמת היא כמעט אין פסח, שאני לא שואלים אותי, תשאלה אותי איזה 20 פעם, 30 פעם. מה הדין אם אדם לא אוכל קטניות? בין אם הוא אשכנזי שלא אוכל קטניות בגלל שהם אשכנזים, בין שיש אצל המרוקאים כאלה שלא אוכלים קטניות, או אצל עיראקים כאלה שלא אוכלים קטניות. והוא מתארח אצל אדם שכן אוכל קטניות. אז מה דינו? אז תמיד הרב היה מזכיר את מה שכתוב בשולחן ערוך, ומביא את זה גם הרמה, והמשנה ברורה מביא את זה, שגם מי שמחביא בקטניות, ותבוא עליו ברכה, לא מחמיר בסירים שבשלו עם קטניות, ואפילו לא אם מתערבב קטניות בתוך האוכל. זה לא כמו חמץ. חמץ כתוב שאפילו אחד באלף לא בטל. אבל קטניות זה לא חמץ, זה הידור, זה מנהג. טוב, מי שנהג, תבוא עליו ברכה. אבל אם הוא יתערבב בתוך האוכל, אז נניח יש איזה תבשיל. נגיד אפילו חמין. ויש שם שועית. כן? ואתה לא אוכל קטניות. אתה יכול לאכול את תפוחי האדמה. את השועית אתה לא יכול לאכול, כי אתה לא אוכל קטניות. אבל את התפוח האדמה שבושל באותו סיר אתה יכול לאכול. זאת אומרת, זה הכלל. אתה לא רוצה לאכול, אל תאכל. אתה לא חייב לאכול. ובכלל, אדם צריך להרגיל את עצמו. באים אליו אורחים שלא רגילים לאכול קטניות, אל תגיש קטניות. מה, אחד יאכל, אחד לא יאכל. אתה צריך לכבד את האורחים שלך. זה אני אוכל, אתם אל תאכלו. זה לא כבוד. זה לא כבוד, ולא אחווה, ולא שלום, ולא ירוד. אם באים אליך אורחים שלא אוכלים קטניות, אתה ביום הזה תנהג מותם, כדי להרבות אהבה ואחווה ושלום וראות. ומישהו אותה לידך לא אוכל, אל תאכל לידו קטניות. בשביל מה? למה? אין בזה שום, אנחנו רוצים ביום הזה ללמוד את האחדות של עם ישראל, לא את הפילוג שבעם ישראל. גם הרב היה אומר, אישה שבבית אביה היו אוכלים קטניות, התחתנה עם מישהו לא אוכל קטניות. היא לא חייבת לקבל את המנהג שלו. היא יכולה לאכול קטניות, אבל לא בבית. למה היא תאכל בבית, היא תאכל, לא יאכל? איזה כבוד. זה לא כבוד. וגם היא הולכת לבית הוריה, לא לידו. את רוצה לאכול קטניות? לא לידו. מותר לך לאכול, את לא חייבת לקבל את המנהג שלו. אבל את הילדים תחנכי לפי מנהג של הבעל. וזה דבר שצריך לזכור אותו, כי זו שאלה שתמיד שואלים אותנו ב... מה? השבת שאחרי שביעי של פסח, טוב שאתה שואל. אנחנו לא אוכלים חמץ בשבת הזאת. אף על פי, שכבר השבת שאחרי שביעי של פסח היא כבר לא פסח, כבר אחרי פסח, אבל צריך לזכור שאנחנו מוכרים את החמץ לגוי. מוכרים את החמץ לגוי בערב שבת. קונים את החמץ בחזרה ממנו, קונים אותו, קונים, אנחנו עושים עסקה, קניין, במוצאי שבת. בשבת החמץ הוא עדיין שלו. אם יש לאדם חמץ בבית, זה חמץ של גוי. אם אתה אוכל אותו בשבת, זה לא חמץ שלך, לקחת מהגוי. אז נכון שאנחנו אומרים לגוי, אל תקפיד וזה, אבל אסור להפוך את המחירה לדבר שחוכו והתלולה. אתה אומר, אני מכרתי לגוי, אבל אני לוקח מהגוי. איזה מכרת? אם אתה קונה את זה ממנו במוצאי שבת, ואחרי הקנייה אתה משתמש בו, בסדר. מכרת, קנית, בסדר, מותר לך להשתמש בו. אבל אם בעוד ששייך לגוי אתה משתמש בחמץ שלו, אז זה חוכא ואטלולא. איזה מין צורה יש בזה. וגם, הכלים שאתה משתמש בהם, איזה כלים אלה? אלה כלים שהיו חמץ.
כי אם תשתמש בכלים של כשר לאכול חמץ, אתה גורם צער לאשתך. היא לא רוצה שיבוא חמץ עם הכשר. איך אתה עושה את זה? לכן הרב היום התחכה עוד קצת, מה קרה? תמשיך, כתוב שבני ישראל אכלו את המצות שהוציאו ממצרים 30 יום. הם לא היו חייבים, מספיק להם יום אחד. כל כך הם אהבו את המצות האלה, כל כך שורה בהם ברכה, שאת המצות שהם הוציאו במצרים, מוצאות כלא חמץ, כי גורשו במצרים, המצות האלה שנגלה עליהם הקדוש ברוך הוא באותה שעה, המצות האלה כל כך הייתה בהם ברכה, 30 יום אוכלים ממהם, והיה להם טעם של מן. זאת אומרת, הגילוי שם השם שהיה בחצות היום, והשם הולך לפניהם יומם, שנגלה עליהם הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים וגאלם, הוא הטביע את הרושם שלו במצות האלה, כאילו נכתב עליהם, בשעה שאפינו אותם, נגלה עליהם הקדוש ברוך הוא. חותמת, צילום כזה, מצות שמצולם עליהם, גילוי השם. גם אנחנו שאוכלים את המצות, אוכלים מצות, כמו המצות האלה. מצות שנחתם עליהם גילוי השם. נגלה עליהם מלך מלכה, מלכים הקדוש ברוך הוא גאלם. זה המצות שאתה אוכל. שחקוק בהם גילוי שם השם. אבל זה מצות שחקוק בהם גילוי שם השם, זה כמו מן. זה מצות מיוחדות. לכן כתוב שבני ישראל אכלו את המן 40 שנה. איך 40 שנה? זאת אומרת, המצות שהוציאו ישראל ממצרים, טעמו בהם טעמן. כזה חשיבות היו למצות האלה. אז אם הם משכו את אכילת המצות 30 יום, אנחנו יכולים למשוך אותם עוד יום אחד. לא נורא. העסקה לא פוקעת. עסקה לא יכולה לפקוע. איך תפקע? עסקה פוקעת כשאתה קונה ממנה, קונה את זה ממנו. כשאתה לא קונה ממנו, זה לא פוקע. אנחנו בכל שנה. אז ההסכם הוא, אנחנו בהסכם כותבים שהמחירה חלה בכל מצב. למה? אם הוא לא ישלם, אז העסקה פוקעת, מתי היא פוקעת? היא פוקעת מלכתחילה. זאת אומרת, העסקה פקעה בערב פסח. יוצא שבדיעבד יתברר שבכל פסח היה לחמץ. היא לא פוקעת באותה שעה. אם אתה אומר שהבן אדם לא שילם, אז זה פוקע, באותה שעה, זה לא פוקע באותה שעה, זה באותה שעה פוקע מלמפרע. אם זה פוקע מלמפרע, מסתבר שאדם היה לו חמץ כל פסח. לכן אנחנו לא מפקיעים את המחירה, לא מבטלים את המחירה, אלא עושים קניין חדש. קונים את זה ממנו בחדש, כי אם נבטל את המחירה, יוצא שעברנו בדיעבד על חמץ שעבר עליו הפסח. יש עוד הלכה חשובה בליל הסדר, שאם תראה את אשתך מהדרת בה, תגיד לה, את עושה עכשיו מצווה גדולה. איזה מצווה? שולחן נאה. זה כתוב בשולחן ערוך, יש מצווה שיש שולחן נאה. למה שולחן נאה? זה כתוב שזה חלק מהמצווה של חייב אדם להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. איך אתה מראה שאתה ממצרים? יש כמה הלכות שמראות את העובדה שאתה בן חורים. אחד מהם, שאתה יושב בעשבה. שנייה, שאתה שותה 4 כוסות יין. רביעית, שלישית, שיש לך שולחן נאה. כל פרח שאשתך שמה על השולחן, בזה הם מקיים את מצווה שאדם מראה את עצמו כאילו הוא בן חורים, כאילו יצא ממצרים. כל צלחת יפה שיש שם על השולחן, כל מפית שיש שם על השולחן, כל איזה קישור שיש שם על השולחן, כל איזה כל דבר של יופי ששמים על השולחן, כלים נעים, וזה חלק ממצוות ליל הסדר. איזה מצווה חשובה. כתוב שהיו צדיקים, מעריל, היה אפילו כלי כסף וכלי זהב, יש לאדם, תשים אותם על השולחן. אני מה צריך? אני מספיק לי כוס פלסטיק לשתות. מקסימום כוס זכוכית, לא חביבי. יש לך כלי כסף? תוציא אותם. אפילו כתוב שהיה לוקח משכונות של גויים, כדי לשים כלי זהב על השולחן. יש לך מזלג מזהב?
והנה, אני לא אוכל מזלגות מזהב. מה, אני אחש בראש? לא צריך, אתה עכשיו תיקח מזלגות מזהב. בשביל מה? להראות שאתה בן חורין. להראות שאתה, מה, אתה בן מלך. אתה לא יודע, אני אזכיר לך שאתה בן חורין, שאתה בן מלך. דרך המזלג מזהב נזכיר לך שאתה בן מלך. נזכיר לך שאתה יותר חשוב מהחשבראש. כן, זה המצווה ליל הסדר. כלים נעים. כלים נעים כדי שנטביע בך את הידיעה שאתה בן חורין. זה הלכה. כן, ולכן כתוב בהלכה שגם נשים חייבות בארבע כוסות, כי גם הם בנות חורין, גם הם יצאו ממצרים, לא רק הם יצאו, הם הוצאו אותנו, בזכותם יצאנו ממצרים. גם אני, כתוב, שלא יפחתו לעני מארבע כוסות של יין, אפילו מן התמחוי. מה זה אפילו, אתה, בן אדם בא ואומר, אין לי, אתה חובה עליך שיהיה לו. תגיד בשביל מה, תשתה מיץ ענבים. לא, תן לו יין. לא חובה עליך. ואם לא נתנו לו, אז מה הדין? כתוב שהוא מוכר את כל מה שיש לו, כן? ימכור את מלבושו, או ילווה, או יזכיר את עצמו בשביל יין לארבע כוסות. ככה הלכה. אתה צריך לדאוג שיהיה לו. ימכור את מלבושו, תגיד, אין לי. לא, אין דבר כזה. זו הלכה מיוחדת, לא, אין דבר כזה בשום הלכה. מי שאין לו תפילין, פטור מתפילין? ישאל מאחרים, הוא פטור, נכון? ככה כל מצווה הזה, אתה לא אומר, אתה תמכור את המלבוש שלך. יש, גם אם אדם חייב כסף לחברו, כתוב שמסדרים לבעל חוב, מה פירוש? אומר, טוב, אתה חייב, יש לך אוטו יגואר, נמכור לך אותו, יש לך בבנק חסכון, ניקח אותו, נשלם את החוב שלך, יש לך כל דבר שהוא לא חיוני, ניקח לך, אבל מה שחיוני, משאירים לך. לא לוקחים לך את החולצה, למרות שאתה בעל חוב, אני מקווה שלא תהיו אף פעם בעלי חוב, שתמיד יהיה לכם, יתקיים בכם, וילווה את הגויים רבים, ואתה לא תלווה. שתמיד יהיה לכם עושר, תוכלו לתת תמיד. אבל אם חלילה מישהו, אין לו, כן? אז לא מוכרים את החולצה שלו, מוכרים את המכונית שלו, לא את החולצה שלו. פה, אומרו לבן אדם, תמכור את החולצה שלך. למה? כי הידיעה שאתה בן חורין יותר חשובה מהכל. אם שמעם שכוס יין, אני בלי כוס יין יכול להסתדר, לא חביבי. זה כל כך חשוב ההלכה הזאת, תחסוך. אם אדם יודע, הוא לא צריך בסוף למכור את החולצה שלו. ולא גם הציבור ייתן לו. ולכן הדבר הזה מאוד חשוב, שאנחנו צריכים להדר בו. יין או מיץ ענבים. אז תלוי, כל אחד לפי כוחו, לפי יכולתו. אבל הרב עליו השלום היה רגיל בהתחלה מיץ ענבים, בסוף יין. בשביל מה זה? שתרגיש בן חורין. גם אם בפורים נשים אומרים לא ישתו יין, כן ישתו יין, בליל הסדר הם חייבות. אפילו ילדים צריך לתת להם לשתות, כל אחד צריך את הכוס שלו. לא צריך שכל אחד יהיה כערה. קערה מספיק שיהיה לפני אורך הסדר, אבל כוס יין כל אחד צריך שיהיה לו. וזה שונה. שונה מליל שבת. ליל שבת, המסדר יש לו גביע יין, מחלקים אחר כך ממנה לכולם, נכון? ככה המנהג שלנו. יש כאלה ראיתי נוהגים שכל אחד, כל אחד עושה קידוש. אבל המנהג שלנו שיש בעל ליל שבת, בעל הבית עושה קידוש, וכולם שותים מהכוס הזו, מחלקים וכו'. ליל הסדר, כל אחד צריך את הכוס שלו. ואם יש כוסות כסף, וכוסות זהב עוד יותר טוב, וכוסות יפים עוד יותר טוב, ותמיד הרב היה ביום ערב חג, בודק את הכוסות לראות שיש בהן כמות. אבל לא תיתן לו כוסות כוסות קטנה לשם, לא, יש מצווה לחנך את הילדים, לתת להם כוס יין, מיץ ענבים, בסדר, אבל שיהיה מיץ ענבים אמיתי, לא מה שמוכרים היום שלפעמים יש סוגים כאלה, חצי יין, חצי מים. בטעם אתה מרגיש. בדרך כלל, קרמל זה כול 100% יין. או סוג תקנה שהוא 100% יין, ולא דבר שמעורבב בו. בחמש דקות האחרונות, נזכיר מה שהרב תמיד היה מזכיר, בשם הרב צדקה עליו השלום.
מה שרשי אומר, כתוב ויקום פרעה לילה. אז רשי אומר שמה, ויקום פרעה ממיטתו. מילה אחת. אז הרב עליו השלום היה מזכיר את מה שאומר רב צדקה, מה חידש רשי? הוא אומר חצות לילה, אתה פרעה יודע שתשע מכות כבר קיבלתם אתם המצרים, כל מה שאמר משה קרה, מכה עשירית, אומר לך שהבן שלך פרעה הולך למות, מי בחור פרעה יושב בכיסו, עד בחור שלי, לפחות תהיה דרוך, תהיה מתוח, הולך לישון על מיטתו. כל כך האטימות שלו כזאת גדולה, כזאת אטימות, כזאת אכזריות, כזאת אדישות, לא יודע מה לקרוא לזה. זה מציאות. איך אתה הולך, יכול להיות לשכב על מיטתך? מה זה הדבר הזה? מה, אולי אתה רוצה להראות לכולם שאתה לא מפחד? בן אדם, תתעורר. הוא לא מתעורר. עד שהוא חוטף את המכה, צעקה גדולה, קורה מה שקורה. אז כתוב, על זה כתוב, למכה מצרים בבחוריהם, שהיו הפגנות של הבחורים שעיקו את המצרים, וזה מה שאנחנו ברוך השם רואים היום בסוריה ובמקומות אחרים, וסכסכתי מצרים במצרים, למכה מצרים בבחוריהם, זה הפסוק אומר, כי לעולם חסדו. אז מה שאנחנו אומרים, שיש איזה כוח בליל הסדר, שזה היה הסיפור בליל הסדר, שהם היה ביניהם, היה מהומה בתוך מצרים. איך כי אין בית אשר אין שם מת? הרי לא בכל בית יש בכורות. אבל ברגע שנוצרה האנדרלמוסיה בתוך מצרים, כתוב שניתנה רשות למשחית להשחית, אינו מבחין בצדיק לרשע. אם לא מבחין בצדיק לרשע, בטח לא מבחין בין מי שבכור, מי ש... בקיצור, אין בית אשר אין שם מת. תמיד הרב היה מסביר ואומר, יש פסוק, אומר, אף אני בכור את עיניו. אומר הרב, כשבאו הקדוש ברוך הוא ואמר שמכה את הבכורות, אז מי הבית שהבכור לא עליכם מת לפני כמה שנים? מאיזה מחלה? אז מה, הבית הזה נקי? לא. בא הקדוש ברוך הוא אומר, בכור, לא דווקא הבכור לפדיון, אלא הכוונה גדול הבית. אז גם אם הבכור לפדיון לא היה שם, גדול הבית הוא הולך. ככה, כי זה הכוונה, מה זה בכור? שים אותו גדול, הוא אומר, ככה, אין בית אשר אין שם מת. והדבר הזה היה באותה שעה, באותה שעה שהקדוש ברוך הוא לקח את הבכורה מהמצרים, באותה שעה קדש לי כל בכור. מתי נאמר קדש לי כל בכור? בחצות יום, באותו יום, באותו יום, ואתן אדם תחתיך. הקדוש ברוך הוא לוקח אותם כפרה על עם ישראל. לוקח אותם, אומר זה וכו'. אז ככה אנחנו אומרים באמת שזה מה שהיה בכל מכה שהייתה למצרים, הייתה בסוד נגוף ורפו. נגוף למצרים ורפו לישראל. כל מכה שהם מקבלים, עם ישראל עולה מדרגה. הם יורדים, עם ישראל עולה, ממש המלאה החרבה. הם נחרבים, עם ישראל נבנה. הם נחרבים, וזה מה שאנחנו גם כן רואים היום, בחוש. תזכרו את זה. גרמניה הנאצית התרסקה 3 שנים לפני שהוקמה מדינת ישראל. איך זה בא ביחד? למה זה בא כל כך בסמיכות? איך זה קורה? למה זה קורה יחד? ככה זה. הנה עם ישראל בשנים האחרונות עולה, ב-15 שנים האחרונות, העלייה של עם ישראל הכלכלית, הצבאית, בינלאומית, היא לא נתפסת. אנחנו לא שמים לב לזה, אבל יש עלייה גדולה של עם ישראל. במקביל, ממש, במקביל, בשנים האלה שעם ישראל עולה מאוד, קופץ, פשוט קופץ, בכל מדבר, אתם רק תשימו לב, אתם אולי שמים לב. עשו פה עסקה במיליארד, ופה עסקה ב3 מיליארד, ופה עסקה ב5 מיליארד, לא שמעתם, נכון? שמתם לב, זה מצניעים לכם את הברכות הטובות, רק אתם שומעים, זה חוקרים את ביבי, חוקרים את זהו. אבל צריך לדעת, זה הכל מסך אשן, יש הרבה טובות, הרבה טובות עם ישראל, הרבה עושר, והרבה עוצמה, גם כלכלית, גם צבאית, גם בינלאומית, כל העולם מחזר אחרינו. במקביל, ובאותם שנים בדיוק, כל העולם הערבי מתרסק. במקביל, ביחד. וזה קורה ביחד, ממש באותם שנים שהם מתרסקים, תגיד, זה יכול להיות ביחד. אנחנו מרוויחים, גם הם מרוויחו, באותה עסקה.
בואו תהנו גם אתם מההצלחה הכלכלית של ישראל. ממש לא. הפוך. הפוך לגמרי. הילודה של עם ישראל עולה, הילודה שלהם יורדת. תגיד, גם אנחנו נעלה וגם הם יעלו. לא. יהודים עולים לארץ, ערבים יורדים מהארץ. בורחים, אני לא יודע מה קורה להם. בוא, תגיד למה, זה בא ביחד, המלאך הרבה. כשעם ישראל עולה, באותה שעה בדיוק, אויבינו יורדים. זה בא ביחד, באותה, זה אמרנו כאילו עולם חסדו. שזה בא ביחד, באותה שעה שהבחורות של המצרים הם קלים, באותה שעה, באותה שעה בדיוק עם ישראל קדש לכל בכור. באותה שעה שבכל אלוהים מצרים מעשה שפטים, באותה שעה יש קידוש השם מעתה ועד עולם. יהי רצון שנזכה גם אנחנו בשנה הזאת, ובכל שנה ושנה, לקידוש השם כזה גדול, שמתוך גאולת ישראל ונפילת אויבינו, נעלה מעלה מעלה, אמן ואמן. נודיע שוב, קודם כל מי שרוצה לקבל גם את השיעור הזה של הרב, וגם שיעורים נוספים בכתב ובווידאו, אפשר לשלוח עכשיו הודעת אס-אמס עם כתובת האימייל ולקבל כל שבוע את השיעור. איזה מספר? אני מקריא את המספר טלפון 0584-525200. אפשר לשלוח עכשיו את כתובת האימייל למספר הטלפון 0584-525200. כמו כן, בעזרת השם, שבוע הבא, חול המועד, פסח. אם לא נתכנס כולנו, כל עם ישראל לבית המקדש בעזרת השם, אז שיעור של הרב יתקיים כאן ויועבר בשידור חי ברשת מורשת ובערוץ 7 בסרוגים בכיפה. אנחנו רוצים להודות להם על זה, גם על כל השנה וגם על שבוע הבא. בעזרת השם, תפילות הלל חגיגיות עם הרב, עם כלי נגינה, בשמחה, בתפילה לבית המקדש, יתקיימו ביום שני בית חול המועד פסח, תפילת ותיקין בשעה 6 בבוקר בבית הכנסת אבואב בצפת, והמניין הגדול במערת המכפלה לעורר את זכות אבות ביום שלישי, ג' חול המועד, בשעה 6 במערת המכפלה. פרטים נוספים, מסעות וכו', אפשר לקבל באותו מספר טלפון 0584-525200. חג שמח וכשר לכל עם ישראל. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא וכל ישראל לפתוח, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל.